לילה טוב, אנחנו כאן, וגם רפאל בוסידן שעל שפת הסימנים. שלום לך, חג שמח. כן, חג שמח. חג חנוכה שמח. מיד כל הכאן ועכשיו והמסכם, אבל לפני כל זה, מבט משותף לעוטף עזה. כן, למרות שהיום הזה עבר בשקט, מי שגר שם לא יכול להרשות לעצמו להוריד את רמת הדריכות, וגם לא את החרדה מהסבב הבא, כי הוא יבוא. אז איציק זוארץ, כתבנו בדרום, סיפר לנו על פיתוח מקומי של תושבי סדרות. אפליקציה לטלוויזיות חכמות שמציגה על המסך את התראות צבע אדום בכל הערוצים. גם אם צופים בהקלטה, ביוטיוב, נטפליקס או דרך ספק אינטרנט שמשדר בדילי את השידור החי שלנו, ההתראות על צבע אדום יהיו בזמן אמת. לזה פיקוד העורף עוד לא דאג, אז תודה מכולנו לקבוצת חדשות בזמן אמת, מסדרות שהרימה את הכפפה. נקווה מאוד שלא נידרש לזה. אפשר להתחיל. חדשות הלילה מתחילות. יום קשה בדרכים. ארבעה בני אדם נהרגו כשאוטובוס התנגש בתחנה ליד נמל התעופה בן גוריון. בשעות הבוקר נהרגו שני בני אדם בתאונה ברמת גן. נתניהו והרכבת הממשלה. הרכב בגץ בראשות הנשיאה חיות ידון בשאלה האם ראש ממשלה נאשם יכול להרכיב ממשלה. בדמוקרטיה, מי שמחליט מי ינהיג את העם, זה העם, לא אף אחד אחר. מה שקורה בחסידות גור. בתחקיר חדש מעידים תלמידים לשעבר שנפגעו מינית מבנו של האדמו"ר. איך נשמע העשור שלנו? כונן למצעד סיכום העשור במוזיקה הלועזית של כאן 88. וגם מתקפת הסרטנים. מה גרם למיליוני סרטנים אדומים לפשוט על האי האוסטרלי הזה? שוב שלום, הראשון של חנוכה, אבל לא שמח. שישה הרוגים בכבישי ישראל בתוך פחות מ-14 שעות. שתי זירות קשות ומדממות ביממה הזאת. הראשונה הייתה ברמת גן הבוקר, שם נהרגו שני בני אדם, ובשנייה, אלה התמונות שאנחנו רואים עכשיו, בשעות הערב, נהרגו ארבעה בני אדם כשאוטובוס של אגד התנגש בעוצמה בתחנה לאיסוף נוסעים. זה קרה על כביש 40 סמוך לצומת בדק, לא רחוק מיהוד, לא רחוק מהכניסה לנמל התעופה בן גוריון. זה אירוע מעורבות של הרבה נפגעים, זה לילה, אירוע מורכב, גם מבחינת תנאים טופוגרפיים קשה מאוד, אבל עשינו את מרב המאמצים להוציא את מה שאפשר. שלב הזה מוקדם להגיד מה גרם לתאונה, אנחנו נמצאים בשלבי חקירה ראשונים. תקבל אירוע סביבות השעה 19:00 על אוטובוס שהגיע מכיוון ירושלים. ככל הנראה, ועל פי ממצאים ראשונים, נהג האוטובוס איבד שליטה, כתוצאה מכך פגע בתחנת ההסעה. כן, עוד 14 בני אדם נפצעו, אז בואו נתעדכן עכשיו עם ליאל קייזר, הכתבת שלנו שהגיעה לזירת התאונה, ליאל. כן, רומי, לילה טוב. כאן בצומת בדק, סמוך לנמל התעופה בן גוריון, עדיין נמשכים מאמצי הפינוי והחילוץ של אותו אוטובוס שלפני יותר משלוש שעות סוטה ממסלולו מסיבה שאינה ברורה, פוגע בטרמפיאדה מבטון ופשוט מפרק אותה כליל, לוקח אותה איתו ממש. כמו שאת אומרת, ארבעה מנוסעי האוטובוס הזה נהרגים, עוד 14 נפצעים. המאמצים הם בעצם לחלץ את הטרמפיאדה מתחת לאוטובוס בניסיון להבין ולוודא שלא היו בה בזמן הפגיעה בני אדם נוספים שנפגעו גם הם. נהג האוטובוס נפצע בתאונה הזאת, הוא פונה לבית החולים בלינסון כשהוא בהכרה. כאמור, אנחנו מדברות על סטייה של האוטובוס, לא על פגיעה בכלי רכב נוסף, ולכן החשד של חוקרי המשטרה, חוקרי אגף התנועה, הוא שמשהו גורם חיצוני כלשהו גרם לנהג לסטות ממסלולו. כמובן שבתקופה הזאת אחד החשדות הוא שבעצם הוא עשה אולי שימוש בטלפון הנייד, מה שגרם לו לסטות ממסלולו. לא, הסיבה הרשמית כמובן עדיין אינה ברורה. כך או כך, התוצאה כאמור קטלנית מאוד, ארבעה הרוגים, 14 פצועים בדרגות פציעה שונות, וכאמור מאמצי החילוץ נמשכים כדי לוודא שאין נפגעים נוספים בתאונה הקטלנית הזאת. רומי, תודה רבה. ליאל, שמענו, החקירה הראשונית במשטרה עוד לא בדיוק יודעים לבסס מה בדיוק קרה שם. הנהג נמצא בבית חולים,
אבל שר התחבורה בצלאל סמוטריץ' שהגיע ערב לזירת התאונה מצייץ את הדברים האלה בטוויטר שלו. הוא אומר מוקדם להסיק מסקנות, אבל שמדובר בטעות של הנהג. אני מתחנן, הוא חותם את הפוסט הזה, עזבו את כל מסיכי הדעת ותתרכזו 100% בנהיגה. כך שר התחבורה. עוד לפני כן ארגון נהגי האוטובוסים בישראל מיהר להוציא תגובה משלו, אבל שם יפנו אצבע מאשימה לנסיבות האפשריות האחרות לתאונה הקשה, והם מצביעים על הנהיגה הרצופה. אלה תמונות של האוטובוס דקות אחדות לפני התאונה. בהודעת הארגון נאמר שזהו קו שהנסיעה בו נמשכת 3.5 שעות ברציפות, ושהנהיגה הרצופה בלי עצירות להתרעננות היא פצצה מתקתקת. וכאמור, איתי שיקמן שלנו מעדכן, נהג האוטובוס נמצא בבית החולים בלינסון יחד עם חוקרי משטרה. יום הדמים הזה בדרכים הוכרז כבר בשעות הבוקר המוקדמות ברמת גן. אנחנו אחרי תנועה, ופתאום, בום, אפילו המשקפיים שלי עפו. זה ציון, הוא נסע במסעית שבה פגע הבוקר רכב הסעות שהגיע מהשטחים וגרם לתאונה קשה בדרך אלוף שדה ברמת גן. שני בני אדם נהרגו במקום, 6 נפצעו, בהם אחד קשה. כולם היו הנוסעים ברכב ההסעות. צוותי מגן דוד אדום פינו את הפצועים לבית החולים שיבא בתל השומר. ההרוגים הם סמי יסין, בן 43, מהכפר אסירה השמליה, מצפון לשכם, ויונוס דאוד חרז, בן 20, מהכפר הסמוך, תלוזה. לאחר שסיימנו לחלץ את הלכודים מן הרכב, פתחנו פה זירת טיפול מתקדמת ברחבת הדשא שמאחוריי. תאונה מאוד קשה, תאונה מזעזעת, תאונה שלא קורית בדרך כלל באזור הזה. ששת ההרוגים בתאונות היום מצטרפים ל-11 מהשבוע שעבר ומסמנים סיום עגום לשנה קטלנית במיוחד בדרכים. לפי נתוני הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, 345 בני אדם נהרגו בכבישי ישראל בשנת 2019, שעוד לא הסתיימה. לשם השוואה, בכל 2018 נהרגו 316 בני אדם. כלומר, העלייה השנה היא של יותר מ9%. עכשיו לפוליטיקה. פוליטיקה ומשפט. עדיין לא ברור סופית אם תיקי ראש הממשלה נתניהו יגיעו לבית המשפט, אבל בעוד 10 ימים עתידו הפוליטי עשוי להיות מוכרע שם. היום נקבע כי ביום שלישי הבא ידון בגץ בשאלה המשפטית הזאת, האם ראש הממשלה נתניהו יוכל להרכיב את הממשלה הבאה, אם אכן יקבל את המנדט לאחר הבחירות. הדיון הזה יערך בהרכב של 3 שופטים בראשות הנשיאה אסתר חיות. היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט שעד כה נמנע מלדון בסוגיה, התבקש להעביר את חוות דעתו עד יומיים לפני הדיון. זה מהלך שהתניע עתירה שהגישו שורה של אנשי האקדמיה ובחירים בתעשיות ההייטק והביטחון. נתניהו מצידו שב וטוען, לא בפעם הראשונה, שההכרעה על עתידו הפוליטי לא צריכה להיות בבית המשפט. משהו פשוט על דמוקרטיה. בדמוקרטיה מי שמחליט מי ינהיג את העם זה העם, לא אף אחד אחר. אחרת זה פשוט לא דמוקרטיה. במקביל, כתבנו מיכאל שמש מספר שנתניהו הנחה היום את חברי הכנסת של הליכוד שלא לתקוף את שופטי בית המשפט העליון, כלומר את האנשים שאמורים להכריע בעניינו בשבוע הבא. אבל אולי עתידו הפוליטי של נתניהו ייקבע עוד השבוע. גדעון סער השתתף בכינוס תומכים באשדוד לקראת הבחירות לראשות הליכוד ביום חמישי, וגם נתניהו ערך כינוס דומה הפעם בירושלים, השניים האלה מבקרים בכל הארץ בימים האלה, ובעוד 4 ימים יכריעו מתפקדי הליכוד מי יעמוד בראש המפלגה שלהם. נעבור עכשיו להודעת התובעת בבית הדין הבינלאומי הפלילי בהאג שלשום, שאפשר יהיה לפתוח בחקירה נגד ישראל על פשעי מלחמה. במשרד החוץ נערך היום דיון ראשון בנושא הזה. יש כאן אפשרות לפתיחה בחקירה בהמשך, וצריך להערך לזה, אבל יש גם כלים בידינו להתמודד ולהגן על אנשינו. אז מה בעצם משמעות ההחלטה שהגיעה מהאג? בארבעת החודשים הקרובים יצטרכו להכריע שם סופית אם לבית הדין אכן יש סמכות לחקור אירועים במבצע צוק איתן או התנחלויות בשטחים. ראש תחום החוץ מועברדי מסביר שגם אם תיפתח חקירה היא יכולה להימשך אפילו 10 שנים. אבל מה שנראית כרגע הבעיה הישראלית הגדולה בהקשר הזה היא הפיכתם של אנשי צבא בהווה וגם בעבר לנאשמים. ראש הממשלה נתניהו ניצל את החנוכה כדי להעניק לתגובתו ממד נוסף. גזרות חדשות מוטלות על העם היהודי.
גזרות אנטישמיות של בית הדין הבינלאומי, שבא ואומר לנו, היהודים, שאין לנו זכות לחיות פה, ושאם אנחנו חיים פה, אנחנו מבצעים פשע מלחמה. עוד עדכון בנושא מערכת המשפט הישראלית. הערב פרסמה פרשניתנו המשפטית אמר אלמוג תאים ממכתב ששלח פרקליט בכיר להנהלת הפרקליטות. הפרקליט הבכיר מבקר את התנהלות הפרקליטות בהקשר של מה שהוא גינה מסע השמצות שהתנהל נגד מי שהייתה מיועדת לתפקיד ממלאת מקום פרקליט המדינה, אורלי בן ארי גינסברג. היום אגב נפגש היועץ המשפטי מנדלבליט עם בן ארי גינסברג ושיבח אותה על שוויתרה על התפקיד. ומחר מנדלבליט אמור להיפגש עם שר המשפטים אמיר אוחנה בניסיון להסכים אולי על מועמד חדש לתפקיד ממלא מקום פרקליט המדינה. אולי הפעם יצליח. הנה משהו שדווקא יש הסכמה עליו. מנדלבליט הודיע ערב לשר הביטחון, ביטחון הפנים, גלעד ארדן, שהוא מאפשר לו למנות מפכ"ל ונציב שב"ס קבועים. נזכיר, בגלל ממשלת המעבר, שבה אי אפשר למנות מינויי קבע, המשטרה ושירות בתי הסוהר מתפקדים מצידם כבר שנה עם ממלאי מקום. השר ארדן ביקש חריגה לנוכח הנסיבות, מנדלבליט אישר אותה הערב. עניין התקיפות המיניות בחברה החרדית זה עניין רגיש מאוד, לא חדש, אבל אין לנו הרבה הזדמנות לדבר עליו. הבוקר התפרסם בעיתון הארץ תחקיר שמביא עדויות לתקיפה מינית במעגלים הקרובים ביותר אל האדמור שעומד בראש חסידות גור, שהיא הרי אחת התנועות החזקות ביותר בעולם החרדי. הנה תזכורת קצרה לגבי החסידות הזאת, מכתבה של עקיבא וייס שלנו. חסידות גור היא הקהילה החסידית הגדולה והעשירה בישראל, מרכזה בירושלים וחסידיה הפזורים בכל רחבי הארץ. יש בה יותר מ-30,000 חסידים, ואנשיה תופסים עמדות מפתח פוליטיות וכלכליות יותר מכל קהילה חרדית אחרת. ועד היום גור היא אחד הכוחות המרכזיים בציבור החרדי. מספיק להזכיר את ליצמן, מספיק להזכיר את המודיע, שהוא מנוהל באופן מלא על ידי גור, ובאופן כללי לגור יש עוצמה חזקה מאוד. לילה טוב, אהרון רבינוביץ'. לילה טוב. כתב הארץ לענייני חרדים, והזמנו אותך לכאן הלילה בגלל הסיפור המחריד שחשפת הבוקר בעיתון הארץ על תקיפות מיניות וטיוחן בחסידות גור. בוא תן לנו תמצית של הסיפור שחשפת. אז אנחנו מדברים על הבן הבכור של האדמו"ר מגור, חסידות מאוד גדולה, חזקה, משפיעה במדינת ישראל, שלפני כ-20 שנה יש לו חדר פרטי באיזושהי ישיבה של החסידות בירושלים. נר ישראל. נר ישראל. שנסגרה שם, כבר בינתיים. נסגרה לאחר שהאדמו"ר נודע לו על הסיפורים האלה. ושם למעשה מתבצעות תקיפות מיניות של אותו בן של האדמו"ר, עם נערים, הוא היה אז בגיל בערך 40, עם נערים בני 14, 15, 16. עם עדות של שין שמופיע בכתבה כן, שלך, אומר, הייתי בן 16 בערך, הוא קרא לי לחדר שלו בישיבה, נעל את הדלת, אמר שהתקרב אליו בהתחלה ליטף, אחר כך סתירות, צביטות בלחי. לא האמנתי ולא חלמתי על שום דבר, לא הבנתי מה עבר עליו, מה הוא רוצה, לא חשדתי בדבר, ואחר כך אתה ממשיך ומתאר, הוא פתח לו את החגורה של המכנסיים. כן. מדובר למעשה בנערים שבאמת התמימות שלהם באותו גיל, הם פשוט לא יודעים שום דבר על הדברים האלה. לא רק שלא יודעים, גם בחסידות גור יש כללים מאוד נוקשים לגבי איברי המין ומה עושים ולא עושים איתם. שזה למעשה מתחיל כיום בשיחה בערך כשילדים בגיל 7, יש מישהו שתפקידו הוא לעשות את השיחה הזאת, ששם בעצם מסבירים להם עד כמה הנושא הזה הוא חמור. מבחינת חסידות גור, הנושא המיני זה הדבר הכי חמור שיש בסט הכללים הדתי של כל חסיד. עכשיו, הנפגע השני שבעצם חושף בפניך את הפגיעה המינית הזאת, ניגש לאחד המשגיחים בישיבה וסיפר לו על מה שקורה בחדר הזה של אותו בן האדמו"ר. נכון. הרבנים בישיבה למעשה יודעים על התקיפות המיניות. לאחר מכן אני גם מספר על איזשהו בחור נוסף שהכניס לשם פעם אחת אוכל ואז צעקו עליו למה אתה נכנס לחדר הזה, זאת אומרת הם ידעו. אבל הם לא סיפרו לבחורים שיש כזה דבר, מכיוון שאותו משגיח, אותו רבנים שהיו בישיבה, פנו לבחיר מאוד בחסידות, בן אדם בשם אירנשטיין, שהוא אחראי על כל מערך היידישקייט בחסידות, זה בעצם כל מערך הצניעות והמין בחסידות, והוא מורה לאותם רבנים להורות לנערים שלא לדבר ולהשתיק את הסיפור. ואז במשך לפחות כעשור, בן האדמו"ר נשאר בישיבה, כשידוע שהוא תוקף מינית נערים, שניים שאנחנו מדברים עליהם, יש בו עוד תוקף אחד, נפגע אחד נוסף שאני יודע עליו, ויש דיבורים על נוספים. עד שבערך ב-2010 האדמו"ר מקבל בעצם את המידע על הדבר הזה, מורה להוציא את הבן מהישיבה,
אבל לא פונה לרשויות, לא מציע טיפול לנפגעים, ובסופו של דבר, כאשר יש חשש שהסיפור הזה יצא, כשמגיע איזשהו מתווך מסוים, החסידות גם משלמת כ-300,000 שקל מזומן בשביל שהכתבה הזאת, הכתבה, הסיפור הזה בעצם לא התפרסם. טוב, שמענו שיש הרבה כסף בחסידות הזאת, זה ידוע. כן. תגובות לסיפור שלך שכן יצא החוצה? קודם כל, מהצד שלהם, אז הם כמובן מכחישים. כשאני דיברתי למשל עם אירנשטיין, אז הוא אמר שאותו, הבן של האדמור, הוא בסך הכל רק קירב את הבחורים, הוא לא נגע בהם במקומות אסורים. אבל היה ברור שיש שם איזשהו משהו. הבן עצמו די התחמק, ובסופו של דבר הפנה אותי למישהו אחר בשביל תגובות. במהלך העבודה, אגב, ניסו לשכנע אותך, להניע אותך, לא לפרסם את הסיפור הזה? כן, זה לא היה בצורה ישירה של מישהו שמגיע, אבל אכן ישב איתי בן אדם, שיחה ארוכה, הסביר לי למה צריך לרדת מהסיפור הזה. המשפט שלו היה משהו כמו, אם היינו יודעים שאיתך מדבר כסף, זה כבר היה נפטר. אוקיי. זה היינו פותרים את הסיפור הזה. אתה יכול להסביר למה עכשיו הדברים האלה כן מצליחים לצאת החוצה? אני יודעת שזה מאוד מורכב וקשה מאוד להכניס תיוג של זמנים לפגיעות מיניות, אבל בכל זאת, אחרי שנים שזה היה במסגרת שמועות, שניים האלה מוכנים לדבר איתך. אתה יכול להבין למה? אז קודם כל עושים את זה בחשש מאוד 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 גדול. באמת, זה... אני חושש למשפחה שלי ודברים מהסוג הזה. גם לימדו אותם שזה משהו שעלול לפגוע בהם רוחנית, לא? בוודאי. אבל קודם כל צריך להבין שבשנים הראשונות, כשהם נערים שלא יודעים יותר מדי, הם יודעים שהם קבלו הוראה שאסור לפגוע בבן האדמור, שזה מבחינתם דבר קדוש, אוקיי? אז דבר ראשון, בשנים הראשונות בוודאי שאין לי מי לדבר. הם לא מספרים לא להורים שלהם, לא לנשים שלהם לאחר שהם התחתנו. השתנה משהו בחברה החרדית שמאפשר סוג כזה של חשיפה, אולי אפשר גם לנסות להבין לאן החברה החרדית הולכת כשדברים כאלה מתפרסמים? החברה החרדית כן עוברת שינוי בנושא של תקיפות מיניות, רואים את זה בכל מקום ובכל זמן אפשרי. בעיקר צריך לתת את הקרדיט גם לעסקנים שמטפלים בנושא הזה והבינו את המשמעויות הנפיצות שיש להמשך הטיוח וההסתרה וההשתקה, וגם לאתרים החרדים, כלי תקשורת שפועלים בנושא ומעלים את המודעות לעניין הזה. מסו פולו-אפ אגב, לידיעה שלך? לא. זה לא. אז לכן אמרתי, okay. יש התקדמות, אבל למשל כשזה מגיע לסיפור כזה, שהוא סיפור שלא היה עדיין ברמה כזאת בחברה החרדית, אז את רואה שפה למשל, האתרים החרדים, דממה. אין אף אחד שעשה לזה פולו, לא מדברים על הנושא הזה, כי גור, כולם יודעים בחברה החרדית, זה משהו רגיש, זה משהו שלא נוגעים בו. אז הסיפור הזה של גור, מישהו צריך לעשות את העבודה, ולצערי אין הרבה שנוגעים בזה. אני מקווה שהתופעה הזאת פשוט תפסיק בלי קשר. בהחלט. אבל אין ספק שהחשיפה שלך עושה הבדל, אהרון רבינוביץ', תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. כשבכל פינה יש מצלמות, אנחנו בעצם עדים לאירועים פליליים שבדרך כלל אפשר לראות רק בסרטים, או אולי בסיוטים. טוב, בתיעוד הבא תוכלו לראות כמעט את כל הזוויות. סצנה אחת חסרה שם כדי להשלים את הפאזל. רועי ינובסקי כתב המשטרה כאן הביא את הסיפור הזה. זה קרה לפני כחצי שנה במהלך נסיעה במונית בתל אביב. אנחנו רואים את התמונות ממצלמת האבטחה שליד המראה הקדמית. הנוסע מצד שמאל הוא בלדר סמים, שמו שמעון אבוטבול. הוא העלה למונית הזאת מטען קנאביס בשווי מאות אלפי שקלים. ובמהלך נסיעה המטען הזה חולק בכמה תחנות. יש גם מצלמה מקדימה שמצלמת את הכביש. וברגע הזה רק היא צילמה. באחת התחנות ערב למונית אדם שניסה בלי הצלחה לשדוד את הסחורה, ואז גם דקר את נהג המונית. ככה זה נראה שניות לאחר האימות, לאחר שהשניים חזרו למונית. שלום, יבא, קפצו עליהם סכינים פה, יבא! אני בורח, ביי, ביי, ביי! עושה לי דקירה. בוא לבית חולים זריז. יואו, כולי פתוח, אחי. ניסתסתי את כולם כאן ספילפל. כן, כל הכסף עליי, ורק שתי מנות חמות לא נשלחו. תשמע, אני מתחיל לקבל סחרחורת, אחי. קח אותי לבית חולים. צריך בית חולים, כולה פתוח, שלום! כן, אבוטבול הזמין אמבולנס, המתין לו שיפנה את נהג המונית הדקור, ואז נמלט, עוד לפני שהמשטרה הגיעה, עם הסחורה אצלו. הוא העביר אותה למונית אחרת וברח. הנהג השני, שהבחין בחבילה החשודה שאנחנו ראינו מצולמת כאן דרך מצלמות הגוף של השוטרים, זו הזווית שלהם, אותו נהג סייע להם לאתר בסופו של דבר את אבוטבול. אבוטבול הורשע בהחזקת סמים בעסקת טיעון שכללה עוד 9 תיקים, נגזרו עליו 13 חודשי מאסר. אבל מה עם הדוקר? כן, זאת החוליה החסרה הלא מתועדת. וחצי שנה אחרי האירוע שראינו מכל כך הרבה זוויות, המשטרה עדיין לא הצליחה לתפוס אותו. איך נמסגר את הסיפור הבא?
אולי סיפור על אחריות הורית, אחריות חברתית. הסיפור מתחיל בתמונה המשפחתית הזאת שפרסם באינסטגרם בתחילת החודש, דוויין וייד, כוכב NBA לשעבר, אב לארבעה. במרכז זהו בנו זיון, טרנסג'נדר, בן 12, הוא מופיע כאן בחולצת בטן, אפשר לראות מקרוב גם ציפורניים מעוצבות. אבל במציאות שבה הספורט המקצועני, ולא רק הוא, עדיין נשלט על ידי מודל גבריות מאוד מסוים, בטח באמריקה השמרנית, התמונה הזאת מעוררת תגובות זוהמות של כמה ממעריציו של וייד שמבקרים אותו על תפקידו כאב. למה אתה מרשה התנהגות כזאת מגיל צעיר כזה? שאל אותו אחד העוקבים, ובסוף השבוע האחרון וייד ענה. I watched my son from day one becoming to who she now eventually is coming to. You know what I'm saying? And for me, it's all about nothing changes with my love. Right. Nothing changes with my responsibilities. Right. You know what I'm saying? So only thing I got to do now is get smarter and educate myself more. True. Mm-hmm. I mean, and that's my job. כן, ולתפקיד הזה של וייד האב מצטרף גם התפקיד של וייד שהוא מודל לחיקוי. When I respond to things socially, I'm not responding because you hurt my feelings. I'm responding is because I understand my platform. I understand that I'm speaking for a lot of people that don't have the same voice that I have. במקרה שלא שמתם לב, העשור הזה נגמר, הסיכומים שלו בכל פינה, והחברים והחברות שלנו בכאן 88 עמלים על מצעד העשור במוזיקה הלועזית. 88 שירים מכל העשור הזה. אז עבורנו זאת הזדמנות לחזור הלילה לכמה צלילים, למשל לזה. לילה טוב. עורך כאן 88, בין היתר עורך של המצעד הזה, מצעד העשור, שישודר ביום שלישי, 31 בדצמבר, יום שלישי הבא. וכמה זמן עוד נשאר להצביע? עד יום חמישי, בעצם ההצבעה עוד פתוחה. וכמה ארקטיק מנקיז יש במצעד בינתיים? כמה שירים? כמה, 500 שירים אפשר לבחור כן, באתר? כן, יש בערך 500 שירים מתוכם. אני זוכר את המספר המדויק, אבל יכול להיות שעשרה שירים הם של ארקטיק מנקיז. בכל זאת, אחת הלהקות החשובות והטובות והמצליחות שהיו בעשור האחרון. היה לי חשוב להזמין אותך לכאן הלילה כדי לחשוב למה בעצם אנחנו צריכים את המצעד הזה ולמה הוא צריך להיות דווקא בכאן 88. כלומר, עשור, אולי דווקא הדוגמה שקיבלנו דרך מצעדי העשור של גלגלץ, זה תקופת זמן די רחבה כדי לדרג מגמות ועניינים כאלה. אתם בחרתם רק בשירים. וגם אולי אתם מנסים גם לתת איזושהי פרספקטיבה, בכל זאת לא כל להיט נכנס. כן. קודם כל מצעדים זה כיף, לשאלה למה. אוקיי. דבר שני, באמת קרה איזשהו תהליך בעשור, אפילו בשני העשורים האחרונים, של מעין הקצנה בין הפופ הפופולרי, הלהיטים, למוזיקה קצת אחרת, מוזיקה אלטרנטיבית, רוק, סול, ז'אנרים שבעבר היו במרכז הבמה, והיום הם קצת מאחור. זה ממש מתחבר לתהליך שכאן 88 עברה, אפשר לדבר על זה בפתיחות. בשנתיים וחצי האחרונות זאת לא אותה תחנה נכון. מתחילת העשור. נכון. דווקא אני חושב שמה שאנחנו מנסים לעשות במצעד הזה, זה דווקא לגשר קצת על הפערים. Okay. להראות שגם בעשור האחרון הייתה מוזיקה פופולרית, אהובה, כמו ארקטיק מנקיז, אבל קצת אחרת. כלומר, במצעדי פופ אחרים, יכול להיות שהמוזיקה הזאת, ארקטיק מנקי, זה טיים אימפלה, אדל, כן. ועוד שמות שטיפה שמאלה מהמיינסטרים, עדיין עשו הרבה דברים טובים בעשור האחרון. אז הנה דוגמה אחת אולי למי שמייצג טוב את הפיוז'ן הזה שאתה נכון. מתאר, לאנה דל ריי. כן, בהחלט. הנה עוד סוגיית מצעדים פופולרית, בוא נגיד ב-2019. כמה נשים יש במצעד שלכם? יוצרות, מבצעות? לא יודע להגיד לך מספר מדויק בתוך המאגר שבנינו, אבל אני כן יכול להגיד שזה משהו שהיה לנו מאוד מאוד חשוב לשים עליו דגש.
כלומר, לתת... זאת אומרת, להכניס גם שירים פחות טובים, כן. העיקר שיש זמרת שמבצעת. לא פחות טובים. לא פחות טובים, פחות אולי מצליחים, אבל כן להדגיש את השפע של הזמרות שהיו בעשור האחרון, וזו בהחלט תופעה שקרתה. הרבה יוצרות, בעיקר מהאינדי, עשו הרבה מאוד דברים טובים. אנחנו בכאן 88 משתדלים להשמיע כמה שיותר ולתת במה, ואנחנו מאוד מקווים שגם יצביעו להם. מעניין איך המאזינים והמאזינות יצביעו. יש גם אומנים שהגיעו מעשורים אחרים, בוא נגיד ככה. דייוויד בואי, עם האלבום הנפלא, האלבום האחרון שלו. אולי בוא נראה את הקליפ שיצא ימים ספורים לפני שנודע לנו על מותו. Look up here, I'm in heaven. I've got scars that can't be seen. I've got drama can't be stolen. Everybody knows me now. I've got scars. טוב, איזה סיפור יש מאחורי השיר הזה. אז הנה דוגמה, למשל, לאומנים שלדעתנו, אני אומר לדעתנו, לדעת כאן 88, אומנים כמו דייוויד בואי או ליאונרד כהן, שעשו דברים מאוד מאוד טובים וחשובים בעשור האחרון, ואנחנו מקווים ומאמינים שיבואו לידי ביטוי גם בהצבעות ובמצעד. והם לא שם בגלל שהם דייוויד בואי וליאונרד כהן, של שנות ה-70-80. הם פשוט עשו דברים רלוונטיים ומצוינים גם בעשור הנוכחי. טוב, אז הבחירות בסופו של דבר, אלה שאתם הצופים והצופות שלנו יכולים להצביע ולהשפיע, ישודרו ביום שלישי, מ-9 בבוקר עד 6 בערב, יהיו גם קאברים ולהקות ישראליות. אני רוצה לסיים בבקשה עם שיר העשור שלך. כן. גם אם זה ישפיע, בסדר, זכותך. אני פה בשביל להשפיע. אז בוא תעשה לי את זה כמו שדרן רדיו של כאן 88, תציג את השיר ונשמע. אז ככה, השיר שאני... בוחר לשיר העשור שלי, ואני מאוד מקווה שגם יצביעו לו, זה השיר Let It Happen של טיימי אימפלה. שזה שיר, מעבר לזה שהוא פשוט שיר מצוין, הוא גם מסמן ומסמל את העשור האחרון מבחינתי, את התופעות שקרו בו, את השילוב בין הז'אנרים, להקה פסיכדלית מאוסטרליה, להקה בעצם פרויקט של בן אדם אחד, שהפכה להיות סופר פופולרית בכל העולם, היא מוזיקה שמערבבת בין רוק לפופ. בוא נשמע אותו. הכי טוב. הרי אפשר לשמוע אותו עוד הרבה. אני יכול לדבר עליו גם שעות. ניר גורלי, תודה רבה שבאת אלינו. לילה טוב ושנה טובה ועשור מצוין של מוזיקה. תודה רבה. הצביעו והשפיעו באתר של כאן על מצעד העשור של כאן 88. תכף נקווה ביחד לקצת גשם בתחזית, אבל קודם למקומות שבהם מקווים לקצת פחות גשם. זאת כנראה הפינה היומית שלנו לאיך נראה חורף, והיא לוקחת אותנו הפעם אל צפון מערב ספרד, אזור שחווה סופות וגשמים בסוף השבוע האחרון, שיצרו את המראה הזה, כן, קצף, שהציף את אזור החופים ואיים על התושבים. גם פורטוגל השכנה סבלה מהצפות בעקבות הגשם הרב שירד שם. יותר מ-250 בני אדם פונו מכפרים במדינה בעקבות ההצפות. והנה, הגיעה השעה לבדוק מה המצב המשקעים אצלנו. התחזית בחסות. אולי יש לך ביטוח בריאות, אבל אין לך הראל. הראל ביטוחי בריאות. סוויסיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סוויסיסטם, מערכות שינה. מחר בהיר וחמים יחסית, החלק המעניין יתחיל ביום שלישי. תורגש התקררות, תהיה מעונן משעות הלילה אמור להתחיל הגשם בצפון ובמישור החוף. ביום רביעי כבר חורפי, גשם בצפון, במרכז, חשש מהצפות במישור החוף ושיטפונות בנחלי הדרום. יש סיכוי לשלג בחרמון. גם ביום חמישי יהיה גשום במשך היום, יהיה קר. כן, עדיין חנוכה חורפי. התחזית בחסות. אולי יש לך ביטוח בריאות? אבל אין לך הראל. הראל ביטוחי בריאות. סוויסיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סוויסיסטם, מערכות שינה.
מהחורף הזה מעבר חד לתופעה שמתפשטת עכשיו באוסטרליה. אלה הסרטנים מאי חג המולד. אי בשליטת אוסטרליה, הוא שוכן באוקיינוס ההודי. על פי הערכות חיים בו כ-40 מיליון סרטנים אדומים, ובכל שנה, בתקופה הזאת ממש, הם מתהלכים להם על חופיו בעונת הרבייה, בין היתר מקשים על נסיעה בכבישי האי. אז הנה הפתרון. זהו מטטי סרטנים שמוצמד לרכב. לא להיבהל, לא פוגע בסרטנים, הוא פשוט מונע מהם להידרס, ומאפשר לנהגים לנסוע ולסרטנים להתרבות. דו-קיום באי חג המולד. ובואו נראה עוד תמונה לפני השינה, בבקשה. החנוכיה הזאת בבית החולים לילדים שניידר בפתח תקווה מורכבת מכ-19,000 בלונים. והיא הוקמה בידי 90 מתנדבי עמותת תקווה על מרפא, וגם 10 גולשים על חבלים שטיפסו גבוה והתגייסו לעשות לילדים שם שמח בלב. רק בריאות. זהו, כך סיימנו את חלקנו ביום שלכם. אנחנו תמיד תמיד בפייסבוק, חפשו רומי נוימרק בעברית, כתבו לנו שם, מבטיחה להגיב. חוץ מזה, חדשות הלילה מחכה לכם תמיד בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, באתר וגם ביישומון של כאן, לעדכונים שוטפים מקבוע אחרי כאן חדשות בטוויטר. אנחנו ניפגש כאן גם מחר ב-10:30, ועכשיו תורו של גיא זוהר מהצד השני. לילה טוב.